אני לא הרמתי ידיים, אמרתי, לא מרימה ידיים, משהו לא מסתדר לי, יש לי אור בילדה הזאת שנותן לי כוח להמשיך, זה לא נורמלי שחסר חלק במוח. יופי, עד לספה. עוד אחד, עוד אחד לאחרון ודי, לבד. אתה לא בסדר. כן, הגיע הזמן שידעו שאתה לא לוקח את הילדה לאף טיפול. אני איתה לבד. למה את איתה תמיד? מה? את תמיד עם איתה. Thank you.